אנחנו נפתח את המפגש, את המושב המחווה השני, ואני רוצה להודות לפרופסור נורית גוברין, שהועילה בטובה להוביל, להנחות, להציג את, את מושב המחווה השני. בקושי הספקתי להחליף בגדים, אתם רואים חולצה אחרת. יש לנו עוד מפגש בשעה 9, ואני לא צריך להציג את פרופסור נורית גוברין, למרות שהנימוס מחייב, אני מחזיק פה לידי את ספר הביבליוגרפיה של המאמרים והכתבים שלה, אז מדף שלם אצלי, ואצלה בטח זה ארון שלם. כך ששמה הולך לפניה, מצדדיה, בכל הכיוונים. באמת היא חברת אגודה ותיקה, פעילה וכותבת, ויש לי הערכה גדולה מאוד כלפיה. היה לי העונג בזמנו גם להעניק לה את פרס רמת גן למפעל חיים, בספרות, ואני בטוח שאנחנו נעביר ערב מרתק, מעניין, ובפרט לגבי אותם יוצרים שלא כל כך קוראים אותם לאחרונה, והרעיון המחווה שלנו היה להוציא אותם מתוך תהומות הנשייה, ולהראות את הטוב ואת היכולת ואת הכישרון של אותם סופרים ויוצרים דווקא בכל המועד בתקופה זו. אז נורית, הבמה שלך, ותודה רבה, ואני מבין שאת יכולה גם להוביל את השחקנים, את כולם, ואני סומך עלייך ב-100%, ותבלו טוב חברים, ותודה רבה למשתתפים. תודה רבה לך, צביקה. אני שמחה לפתוח את המושב השני. שמחתי להיות חלק מחגיגות יובל המאה לאגודת הסופרים. ילדותי ובגרותי עברו עליי באגודת הסופרים. אגודת הסופרים הייתה חלק מהביוגרפיה שלי. אבי ישראל כהן החל את פעילותו באגודה בשנת 1934, שנה לפני שנולדתי, והתמיד בה עד שנותיו האחרונות. הייתי ילדה שהתעניינה בהוריה ובמה שעושה אביה, ולאורך שנים ליוויתי אותו בוועידות השנתיות של האגודה, שמחתי כשהצליח, וכעסתי והצטערתי כשתקפו אותו. באחת הוועידות כשחלה, זכיתי אף לקרוא במקומו את נאומו בהתרגשות רבה. במושב הזה יעמדו במרכז שלושה סופרים ושתי סופרות. מחשובי הספרות העברית, שי עגנון, חיים הזז, יהודה בורלה, דבורה ברון ונחמה פוחצ'בסקי. מתוכם הייתה לי הזכות להכיר אישית שלושה, את שי עגנון, את חיים הזז ואת יהודה בורלה. תחילה כידידיו של אבי ומבאי ביתנו. שומעים אותי? ובהמשך בזכות עצמי כחוקרת ספרות. עם השתיים האחרות, דבורה ברון ונחמה פוחצ'בסקי, ביליתי שעות רבות כשכתבתי מחקרים על חייהם ויצירתם. אני אפתח בהצגה קצרה של כל אחד מהיוצרים, ולאחר מכן אתאר בקצרה את הסיפור שמתוכו נבחרו קטעי הקריאה כדי לתת את ההקשר. הקטעים הקצרים שיקראו מטרתם להתאים את השומעים מיצירתם, ולמשוך את ליבם לחזור ולקרוא בה. שני קריינים שהם שחקנים ותיקים ומנוסים יקראו מיצירותיהם. הראשון, עודד מנסטר, והשנייה היא דליה שימקו. עודד מנסטר הוא שחקן מדובב ומורה למשחק, ידוע ומנוסה. הוא השתתף בהצגות רבות בתיאטרון ובטלוויזיה, לרבות במחזות זמר והצגות ילדים. הוא זכה בפרס שחקן הדרמה הטוב ביותר לשנת 2001. דליה שימקו היא שחקנית ובמאית תיאטרון ותיקה, מוכרת ובעלת ניסיון רב. היא התפרסמה לראשונה בסרט נועה בת 17. מאז השתתפה בהצגות תיאטרון רבות, בסרטים ובסדרות בטלוויזיה כשחקנית וכבמאית. למותר להוסיף שהבמאות היא מקצוע שמעטות בו הנשים. בשנת 1989
זכתה בפרס השחקנית השנה, ובנובמבר 2017 נבחרה ליושבת ראש איגוד במאי התיאטרון בישראל. בשנת 2003 הקימה את אנסמבל אספמיה, ומאז היא מנהלת אותו ועומדת בראשו. ויש לציין שעודד מנסטר כבש את הקהל בתפקידו כפוק בחלום ליל קיץ של אספמיה. וכעת נעבור לסופרים, וראשון להם הוא שי עגנון. שי עגנון שנולד בבוצ'אץ, גליציה המזרחית, ב-1887, ונפטר בירושלים ב-1970, כבן 83. הוא עלה ב-1908 כשהיה בן 21, חתן פרס נובל בשנת 1966. שי עגנון הוא הסופר הידוע והמוכר מכולם, יחד עם המשורר חיים נחמן ביאליק. אין ספק שפרס נובל שזכה בו בשנת 1966 בגיל 79, סייע לפרסם את שמו ברבים, אבל כמובן בזכות יצירתו החשובה והענפה. אזכיר רק ארבעה מהרומנים, הכנסת כלה ב-1920, על רקע החיים בגליציה, בסוף המאה ה-19, אורח נטל אלון ב-1938-39, על רקע ביקורו בעיירת מולדתו לפני השואה, תמול שלשום, 1945, על רקע העלייה השנייה, ושירה שהופיע לאחר מותו ב-1971, על רקע החיים בירושלים בארץ ישראל. סיפוריו הידועים, ביניהם עגונות והיה העקוב למישור, בדמי ימיה, סיפורי ספר המעשים, פנים אחרות, סיפור פשוט, הרופא וגרושתו, תהילה, מעט מהרבה מאוד. ספרות עצומה נכתבה על עגנון ומוסיפה להיכתב גם היום. קשה לתת תשובה אחת על השאלה מה סוד קסמו, מדוע הוא מוסיף להיות אתגר לקוראים ולחוקרים. אחת התשובות היא החידתיות שביצירתו, כפל המשמעות שבה וריבוי הפרשנויות שיצירתו מאפשרת. לכן כל קורא וחוקר מוצא בה מה שהוא מחפש ומה שהולם את השקפת עולמו. יש הרואים בו שלומי אמוני ישראל ויש הרואים בו סופר מודרני. אפשרות נוספת היא הוויתור על אפשרות ההכרעה. היצירה נשארת פתוחה במכוון ומאפשרת פרשנויות שונות ואף מנוגדות בעת ובעונה אחת. הקטע שנקרא הוא מתוך הסיפור הרופא וגרושתו. זה סיפור מ-1941, הוא אחד הסיפורים הידועים והאהובים של עגנון, שאף זכה לעיבודים לתיאטרון ולטלוויזיה. דמותה של האחות דינה, עם התכלת השחורה שבעיניה, היא דמות מופת. זהו סיפור שמתאר אובססיה של קנאה, המפלצת ירוקת העיניים כניסוחו של שייקספיר באותלו, ולפניו בשיר השירים קשה כשאול קנאה. זו הקנאה המשתלטת על הבעל הרופא המקנה לאשתו, שבעבר היו לה דברים עם אחר, ואינו מסוגל להשתחרר מקנאה זו. סופה שהיא מאלצת אותו לתת גט לאשתו האהובה. למותר להוסיף שזהו סיפור אנושי כללי, אקטואלי תמיד, שכל קוראת וקורא מביא אליו את עצמו ומפרש אותו מהרהורי ליבו. עודד, בבקשה. כשנכנסתי לשמש בבית החולים, מצאתי אחות רחמנית, בחורה בלונדינית שהייתה אהובה לכל, וכל החולים סיפרו בשבחה. שהיו שומעים כל רגליה, היו זוקפים עצמם ממוטותיהם, ומושיטים את ידיהם כנגדה, כבנים יחידים, לקראת אמותיהם, וכל אחד ואחד היה אומר, אחות, אחות, בואי אצלי. אפילו הזעפנים שכל העולם מכיסם, כיוון שנגלתה עליהם, היא עליהם, נתפשטו כמתי פניהם, ונסתלק כעסם, והיו ממהרים לעשות ציוויה. והיא לא נהגה לצוות, אלא חיוך שהקיף את פיה, הביאם לידי ציוות, ציות.
תירות על חיוכה, עיניה מעין, תכלת שחורה שכל שהייתה מביטה בו, ראה את עצמו כאילו הוא עיקרו של עולם. פעם אחת שאלתי את עצמי, כוח זה, מהיכן הוא? כיוון שנגלו עיניה עליי, הייתי כשאר החולים. היא לא נתכוונה לי כשם שלא נתכוונה לשום אדם במיוחד, שלא הייתה שוקה של אותה ריבה על האיש, אלא חיוך זה שבשפתותיה, ותכלת שחורה זו שבעיניה, תוספת יתרון הייתה בהם, שעשו מעצמם יותר ממה שביקשה אדונתם. עד היכן הייתה אהובה ומקובלת על הבריות, עד שאפילו חברותיה נהגו בה חיבה וריאות. ואפילו אחות הראשית, אישה כבת 40, יחסנית, צנומה וחברורית כחומץ, ששונאה את הכל, חולים כרופים, חוץ אולי מן קווה שחורה ועוגות מלוחות וכלב חיקה. אף היא הייתה גמומה בדבר זה. היא שלא הביטה בנערה, אלא אם כן ראתה אותה בדמיונה, נאכל חצי בשרה. הייתה נותנת בה לטובה. ואין צריך לומר, חברי הרופאים, כל רופא ששירתה לפניו אצל חולה בירך את יומו. אף הפרופסור שלנו שהעביר עיניו מייסורי החולים בשביל מיטותיהם שיהיו סדורות יפה, לא הקפיד. אפילו מצאה יושבת על מיטת חולה. זקן זה, שהעמיד תלמידים הרבה ומצא רפואה לכמה תחלואים, מת במחנה ריכוז, שזה צרדיות נאצי נתעלל בו כל יום להתעמל בו. פעם אחת ציווה עליו לשכב על כרסו בפישוט ידיים ורגליים. כיוון ששכב, ציווה עליו לקום. כיוון שלא נזדרז, דרסו במגפו המסומר עד שנקצצו עליוני ידיו והורעל דמו ומת. מה הוסיף? אותה ריבה ישרה בעיניי כשם שישרה בעיני הכל. אבל הוסיף שאף אני ישרתי בעיניה. ולא כל אדם יוכל לומר כן. אלא אחרים לא הגיסו דעתם. ואני הגסתי דעתי ונשאה לי. זה מעגנון. זהו, זה עגנון. לא רצית עוד קטע? טוב. לא, יש קטע אחד. בסדר. אז נמשיך בחיים הזז. חיים הזז נולד באוקראינה ב-1898 ונפטר בירושלים ב-1973, בן 75. הוא עלה לארץ ב-1931, בן 33. חיים הזז הוא מהסופרים החשובים ביותר בספרות העברית במאה ה-20. לאורך שנים היה שמו צמוד לשמו של שי עגנון, ויצירתו נלמדה כשוות ערך לו. זמן קצר לאחר מותו, ההתעניינות בו הלכה ופחתה, וכעת הוא שייך למשפחת הנשכחים, אותה משפחה מפוארת שרבים מסופרי ישראל משתייכים אליה. יש צורך במחקר מיוחד כדי להסביר מדוע קרתה שכחה זו. למותר להוסיף שאסור לוותר על יצירתו החשובה והניפה על אף הקשיים. יש לחזור אליה ולקרב אותה לציבור הקוראים. נושאי יצירתו של חיים הזז רבים ומגוונים, והיא נותנת ביטוי בדרכים שונות לבעיות היסודיות הקבועות והאקטואליות תמיד של עם ישראל ומדינת ישראל, על רקע ההווי של כל שבטי ישראל, העיירות במזרח אירופה, יחד עם יהודי המזרח, על עדותיהם השונות בירושלים, אבל לא רק בה. אחד הנושאים המרכזיים ביצירתו הוא גלות וגאולה. הוא בחן נושא זה של גלות וגאולה על רקע יהדות אשכנז, כבר במחזה בקץ הימים מ-1933, והן על רקע יהדות תימן בשני הרומנים היושבת בגנים מ-1944 ויעיש. כמי שחווה את המהפכה הרוסית בשנות מלחמת העולם הראשונה, פרסם רומנים וסיפורים על עזי ביטוי על ימי המהפכה, תחילה סיפורים ולאחר מכן ברומנים. בשנות המדינה הוא כתב רומנים על רקע המאבק בבריטים, העלייה הגדולה לארץ ישראל,
ההתיישבות בחבל לכיש, אופק נטוי, בקולר אחד על פרשת התאבדותם של לוחמי המחתרת של האצ"ל ושל הלח"י בכלא הבריטי באקו. המאמץ הגדול הכרוך בחזרה להזז הוא לא רק הכרחי אלא גם כדאי. מי שלא ירתע ממנו יגלה סופר עמוק ורב פנים המבטא כאמור את הבעיות המרכזיות של העם במתח שבין העולם הישן והחדש, תוך גילוי מורכבותו של כל אחד מן הכוחות המתנגשים ביניהם. הקטע שעודד יקרא הוא מתוך הסיפור שלולית גנוזה, אחד הסיפורים המרכזיים והאהובים ובזמני הנקראים ביותר. שלולית גנוזה הוא סיפור על צדק חברתי, אולטימטיבי, שנעשה בידי אדם שהוא בעצמו חסר כל. במרכזו יש רגע מרגש של כמעט פגישה בין המלווה, אליה, לבין הלווה, רב קמצל, כשהמלווה בורח מן הפגישה עם הלווה, כיוון שהוא יודע שאין לו אפשרות להחזיר. הוא לא רוצה לעבור על המצווה, לא תעשו עוול במשפט. המלווה בורח לתוך שלולית אחורה עם הגב לרחוב כדי שהלווה לא יבחין בו. תגובת הרחוב היא הכומר צוחק עליו, הסוסים עושים את צרכיהם בשלולית שהוא מתחבא בה, אבל הרב שרואה אותו מלוכלך ומתוודע לסיבת מעשיו, רואה בו צדיק גדול, ומנקה את בגדיו שהתלכלכו כדי להיות שותף למצווה. השמיים המשתקפים בתוך השלולית מבליטים את גודל המעשה של אדם פשוט מישראל. עודד, בבקשה. הוא נמצא על מיוט. לא שומעים אותו. אוקיי. עכשיו. כן, כי כל פעם. הרבה איליה יש בשוק, ואין לך ירוד מכולם כאיליה קוטליק. יש לך אדם שאין לו קול ויש לו בית. יש לך אדם שאין לו בית ויש לו חנות. יש לך אדם שאין לו חנות, יש לו עז. ואיליה, ואילו איליה קוטליק, לא בדירה לו, לא חנות ולא עז, לא דבר של חיות של כלום. לא אזין ולא גזין ולא תלושין של צמר, כדרך שאומרים הבריות. אדם עירום כבצל הכלוף. מה בידך לעשות? באת לבית המרחץ, הכבד והזיע? כמה טרחות הוא תורח, וכמה הגיעות יגע, כמה רדיפות רודף, וכמה לבטים מתלבט. מהנץ החמה והצאת הכוכבים, רועש ונרעש, עומה ומאמה, ודוחק ונדחק, בצוואר ובחטף וזרוע, הוא מטיל עצמו לתוך מסע ומתן כנחשול שווה. כאן חוטף וסוחר, ושם חוטף ומסרסר. כאן משריש עיקר, ושם מניח עירוב. כאן הוא בעל מיצר, ושם הוא מערער. כאן הוא אומר אה, ושם הוא מפיל ב. הוא פורח בכל רוח מצויה, ועושה שלושה וארבעה עסקים, וכך אחד הוא בעול ומבולבל, ונטרף טירופים וטירופי טירופי. ומכולם, אלמלא הקדוש ברוך הוא עושה עמו בכל עת באופנים שונים ובדרכים רחוקים שהם קרובים אל דרך הנס יותר מאשר לדרך הטבע. כבר אין לו עמידה בעולם. שעד עכשיו לא מת ברעב, הוא ואשתו ובניו, מכאן שגדולים מעשי אלוהינו. לאמיתו של דבר, מהי נפקא מינה בין שולחן מלא לבין שולחן חסר? בין תרנגולת פתומה לבין פת חרבה? הבל הבלים. הכל הבל, כל העולם הזה והמונו ושעונו. דבר ידוע לאדיוטות ולנשים וקטנים, קל וחומר לחכמים שכבר נתברר להם מן הכתוב ומן הניסיון ומדרך השכל. פרט אשר אולי יש תקווה, לזכות על ידי העולם הזה לעולם הבא משהו עם הרבה או יותר מעט. מילא, אי אפשר לאישה בלא מענה לשון. אישה לעולם אישה. מה שייך? ובפרט, כנודע הדבר בפרסום שחבלי אישה מרובים משל זכר. אבל מה יעשה?
מה רצונה יעשה אף על פי כן? יעקר מן העולם? מעשה יעשה בעצמו? יטרוף דעתו עליו? מן הסתם, השם ירחם. אולי ירחם באיזה צד שיהיה. שאם לא מידו הפתוחה והרחבה, מהרחן יביא לה. כיוון שמוטל הוא השוק 700 באדמה, גדולים ורבים ממנו נופלים אפיים ארצה. סוחרים אשר בלא עין הרע יש לאל ידם. כיוון שעסקים הרוגים שעשויים הם עסקים כימי ספירה הללו. כל שאתה סופר והולך, הם פוחתים ויורדים. אותו רב קמצל, שנקרא כן על שום קומתו הקטנה, לפי שכל עצמו היה נראה בין שתי זרועותיו כמין קמץ, גוץ וננס, בעבריו וגובעו וברוחבו, וצברו שקוט ונראה כגיבה, ופניו מגולגלים כתפוח, ועיניו כחולות ומטושטשות, כבד הצבוע שדיהה, חב לו לאיליה קוטליק חצי רוח. חצי רוח. עוד מלפני חנוכה של אשתקד חב לו את זה, ועדיין הוא כובש את ממונו בידו, ואין מחזיר, לפי שאין לו. כידוע, לא כל הרוצה לסלק מסלק, מכך היה אומר, עד כך היה מונה, נופלים, קוראים. מה בידך לעשות? איליה שיודע היה בו, ששעתו דחוקה הרבה ואין לו, ביקש שלא לביישו, נבעל לברוח מפניו ולא היה יודע להיכן. נמלח בעיניו פעמיים שלוש בתוך הרחוב, טרף מצד אל צד ונרתע לאחוריו עד שהייתה לתוך הסמטה של הרוקח. ומרוב הבעלה שנכנסה בו, הפשילה כפותה למעלה וקפץ לתוך השלולית שעומדת, הייתה בשקט ובשלווה ועוסקת בשמיים ושמש וקושרת שורות שורות של ענני מעלה. ברעש ובבעלה קפץ, דחף לו לגלגל חמה, בעט בקצה ענן קלוש וחפף עצמו ועמד עד קרסוליו בתוך המים, כשגבו מופנה לרחוב וראה את בבואת עיניו בשמי שמיים העליונים. אנחנו עוברים עכשיו ליהודה בורלה. נורית, רק בבקשה, כשאת מקריאה, תשתדלי לא להסתיר את הפנים שלך עם הדפים. נכון, כן, תודה. אנחנו עוברים כעת ליהודה בורלה. יהודה בורלה הוא היחיד שנולד בירושלים ב-1886 ונפטר בירושלים ב-1969, בן 83. הוא בן למשפחה ספרדית ומושרשת בארץ מדורות רבים. הוא נחשב כמבטא המובהק ביותר של הווי היהדות הספרדית יחד עם העולם הערבי, עולם המזרח שבתוכו חי ואותו הכיר היטב. הרקע הוא היישוב הישן בירושלים שבתוכו נולד והווי החיים בדמשק שבה פעל. יהודה בורלה קיבל על עצמו ברצון תפקיד זה של מספרה של היהדות הספרדית ואף ראה בתפקיד זה שליחות. ההשפעות של יצירותיהם של מנדלי, יהוד למד פרץ, יהודה שטיינברג וסופרי העיירה האחרים ניכרות ביצירותיו. יצירותיו משלבות את שני העולמות בקולו המיוחד. סושביניו הראשונים היו הסופר שמחה בן ציון ויוסף חיים ברנר, שהכירו בכישרונו, עודדו אותו ופרסמו מיצירותיו בכתבי העת שערכו. מאוחר יותר חיים נחמן ביאליק שיבח את כתיבתו. יצירתו רחבת ההיקף כמו גם סיפוריו הקצרים מגוונת ומשתרעת על פני דורות ומקומות רבים ושונים. בורלה נחשב כמי שיודע לספר סיפור מושך לב עם עלילה מורכבת ומסובכת ובייחוד נפתולי הגורל שהם מנת חלקם של גיבוריו וגיבורותיו. יצירתו מתאפיינת בדרמות עזות, בפאטוס, בתפניות עלילתיות ובמיוחד ביצריות עזה. מקום מיוחד יש לנשים ביצירתו. לא מעט מהם סובלות מעריצותם של הבעלים, כמו אשתו השנואה, והסיפורים האלה מרוכזים בספרו נשים. בורלה העז לגעת גם בנושאים בעייתיים, הקשורים בארוטיקה,
במין וביצרים, כמו ברומן מרננת מ-1930, במרכזו פרוצה יהודית ממשפחה מיוחסת המביאה כבוד לעם ישראל, מעין גלגול של אסתר ממגילת אסתר. היא מתוארת בהערכה, ללא ביקורת מוסרנית על המקצוע שבחרה. כל ספרי עלילה של בורלה הם רבי חתחתים, ביניהם עלילות הקוויה, והוא כתב גם רומנים היסטוריים על רבי יהודה אלקלעי ועל רבי יהודה הלוי. הסיפור שאנחנו נקרא עכשיו הוא הסיפור לונה, זה קטע מתוכו. בורלה הציג את הסיפור הזה מ-1919 כאילו שזה הסיפור הראשון שלו, אבל למעשה היו לו סיפורים קצרים קודמים ממלחמת העולם הראשונה, שהוא היה בה חייל בצבא הטורקי כמתורגמן. הסיפור לונה מתאר את תאוותו של גבר מבוגר ועשיר לנערה צעירה וענייה על רקע העדה הבוכרית בירושלים. הנערה לונה נאלצת להינשא למול העובדיה הזקן, העשיר והקמצן. היא מגלה עד מהרה כי רימו אותה, והוא אינו מרוצה מחייו אימה, גם הוא, שניהם אינם מרוצים. עד מהרה מקבלת העלילה תפנית דרמטית, ומצטבר שמול העובדיה כבר נשוי לאישה אחרת, וכי גם עושרו הוא מדומה. לונה מצליחה לקבל גט, ועל אף הריונה היא חשה ניצחון ומנוחה, ובטוחה בעתיד הטוב המצפה לה. עודד, בבקשה. ישב מול העובדיה במשך כל זמן העבודה על כיסא אחד, ורגליו שוטות לאורכן על כיסא שני. ממשיך בישון נרגילה. מסתכל בעבודות הפועלים ונותן עין בנערה, בלונה, היוצאת ונכנסת מהגן אל הבית וידיה מלאות עבודה. אף תנועה אחת שלה לא נעלמה מעיני מול העובדיה. והיא, כל תנועותיה מלאות חן בתולה, בתולה צנועה וכשרה מישראל. מבקש מול העובדיה ורוצה להיכנס בזו שיחה שהיא עם לונה זו, אך לשון אין ביניהם. הוא אינו יודע ספרדית, והיא אינה יודעת לשון הקודש. הוא נדחק ונכנס בשיחה של תנועת ידיים ונדנוד ראש, פעם עם לונה ופעם עם הזקנה. רגע הוא מבקש בשפת אילמים, ברמיזת אצבעות גחלת לנרגילה, ורגע כוס מים לשתות, וכדומה. ולונה מגישה לו את הכל בשתיקה ובראש מורד מתוך ביישנות, והוא מביע לה תודה ברמת יד אל הראש. בסדר יום זה נעשה לו קבע למול העובדיה. יום יום בצאתו מבית התפילה נכנס לו אל הגן, אוכל פת שחרית ושותה במנוחה ובהסבה על הדרגש. וכשהחום מתגבר הוא בא ויושב שעות ארוכות אצל המעון הקטן, ששם לונה מתהלכת. כלפי הבריות יושב הוא כמשגיח בעבודת הגן שתעשה כראוי, וכלפי עצמו מסתכל הוא בלונה, בקומה ובשבטה, שבטה, בעבודתה ובכל הליכותיה. והרבה יש לו להסתכל ולראות בלונה. הנה, היא יושבת בקרבתו, בדלת עמותיו כמעט, כפופת גב על קבוצת כלים שהיא שוטפתם ומרקתם במים, וזרועותיה חשופות, שצבע אורן לבנוון ורדי, מתמלות ונמתחות מתוכן עד המרפק, המבליט פרקו ומבליאו ברוך הבשר. הנה, בשעה אחרת פורסת לונה כלי כבשים אחדים על החבל הגבוה, כשהיא לבושה בחולצה אדומה והדקה, הידועה והנחמדה לעיניו של מול העובדיה. והוא משרת מבטיו על חזה זה המתרומם ויורד בשעת מלאכה, כאילו הוא מצפה לנס, לרוח שאינה מצויה, שתבוא ותרים פעם חולצה דקה זו עוד במשהו. וכששוטפת לונה את הרצפה בחפיפת גוף יקרה שיביק וגלה לרגע מתחת סמלתה פס לבן ורדי נרחה, וזרם דם חם עובר אז בגופו של מול העובדיה. היא בורוטט רגעים אחדים מדפיקות קלות ונוחות המביאות אחריהן מורח ועייפות בכל עבריו, ויש שמתוך עבודה נופלות שתי צמותיה לחזה,
הצמות הצרובות הללו, הקלועות תמיד באופן רשלני, ודומות אז לשרשרות זהב, אבות, נתונות כמסגרת על פתח ליבה. אז רואה את עצמו מול עובדיה, כי אני עומד על פתח זה, וליבו וכל קרביו דוחים ודוחפים אותו ממקומו לקום ולשלוח יד. עיני לונה הכחולות וקטנות, השוכנות ענבות בפני העגולים ועצובים תמיד, מטילות לפעמים בחטיפה מבטי צניעות ובושה על האדון היושב על יד הפתח, ופוגשות בעיניו המביטות אליה ישר, מבטים גלויים, לוהטים, תובעניים. אתה לא קורא גם מתוך אשתו השנואה? כן, חשבתי שיש איזה הקדמונת, אני אמשיך. בסדר, רגע, אני אקדים. הקדמונת, כמו שאתה אומר, הרומן אשתו השנואה, שהוא מהרומנים הראשונים מ-1922-23, הוא פרסם את שמו של יהודה בורלה כאחד המספרים המחוננים וכי מבטאה של היהדות הספרדית ושל ההווי הערבי בירושלים ולא רק בה. הקטע שנבחר מתאר את המציאות הקשה בירושלים בימי מלחמת העולם הראשונה שבורלה היה עד לה. במרכזו של הרומן, כמו במרכזם של יצירות רבות שלו, חיי נישואים אומללים ללא אהבה, עם מעלות ומורדות. זה אחד הנושאים הנפוצים ביצירתו של בורלה. דאוד חדד נשא לאישה את רחל וידה בלחצה של אמו, ובכך אמלל את שניהם. האישה סובלת בשתיקה, ויצריו של הבעל מובילים אותו, מה שבורלה קורא להציץ בנשים אחרות ולהתאבות להן. סאגה משפחתית זו של שלושה דורות מתוארת על רקע מלחמת העולם הראשונה בירושלים, החיים בתקופת המנדט הבריטי, יחד עם שמץ של ההווי היהודי בארצות הברית. אשתו השנואה. וכשהחלו באים וגוברים ימי החרדה הגדולים על ירושלים, גזרות קשות, גירושים, תלויות ותעלולי עושק של ממשלה גוססת, כשעיני רבים רבים קלו על פת לחם ובגד לגוף ונעל לרגל, עזלו מרוב האנשים. והיה כאילו הלכו אימים, רוחות רעות בחוצות ירושלים, ואפפו את האדם יגון, פחד ומבוכת נפש. בימים ההם, היה קוואג'ה דאוד, אחד מאותם האנשים המעטים שבימות המלחמה שיחקה להם השעה ביותר. הוא היה שקוע בכל חושיו בענייני חלפנות, בעסקי ניירות ערך טורקיים, והגה וחשב על מרקוס, מרקים, וקרונס, כתרים, ועצמו רווחיו וגדלו מאוד. ובאותם הימים, אשר חשבו בני אדם והגו רק על רוטל קמח וצלוחית שמן, ועיני האנשים הביטו ברעת לב באב משפחה, אב משפחה, אשר זכה להכניס אל פתח ביתו סעת חיטים וקו בורגול. באותם הלילות האפלים, שישבו אנשים מסובים לשולחן מואר בפתילת שמן קאה ודואכת, וסחו בקנאה על צבעים ומאושרים הצוברים בר לחדשים, עלו על שולחנו של קוואג'ה דאוד יום יום תרנגולות מפותמות ונתחי בשר שמן. הוא לבדו אכל, השיעורים נותרו לאשתו, לחמותו ולביתו סרינה. הוא הלך והשמין, עבריו מלאו ועגלו, ובני הבית סבעו מרורים. כל גזרה וכל תקסה ומס שחלו ביום בשוק ונגעו גם בקוואג'ה דאוד, הועלו בלילה על שולחן הבית והוספדו בפיו לאוזני בני הבית בתיאורים שחורים ומוגזמים ומפחידים. אומנם רבות רבות נתבע ונתן קוואג'ה דאוד לממשלה, אך כל זה היה כעין לעומת הרווחים העצומים שעשה יום יום, ואשר על אודותם לא סיפר בבית כלום. אנחנו עוברים כעת לשתי הנשים הסופרות בתוכנית שלנו. הראשונה היא דבורה ברון, שנולדה באוזדה בפלך מינסק ברוסיה ב-1887 ונפטרה בתל אביב ב-1956, בת 69. היא עלתה לארץ ב-1910, בת 23. דבורה ברון היא הסופרת העברית הראשונה החשובה
חברה שוות זכויות בחבורת הסופרים העבריים הנחשבים שהטביעו את חותמם על הספרות העברית. היא הסופרת העברית הראשונה החשובה כאם למשפחת הסופרות. היא חלק מחבורת הסופרים של ראשית המאה ה-20, יחד עם ברדיצ'בסקי, ברנר, שופמן, גנסין או ברקוביץ', אם להזכיר חמישה שמות בלבד. היא נחשבת לאם הגדולה של הסופרות העבריות. ממנה מתחילה שושלת הסופרות, שכולן הושפעו ממנה והמשיכו אותה כל אחת בדרכה. היא הכניסה לספרות העברית את זווית הראייה של האישה, בד בבד עם דרך כתיבה המתבססת על היכרות עמוקה עם המקורות היהודים המסורתיים, עם יכולת מופלאה של התחתם יחד לסגנון כתיבה אישי ואינטימי, רענן ומשוחרר מן המליצה. אוצר המילים שלה משמר את מעמקי הלשון העברית לדורותיה. ספרה פרשיות שיצא לאור בשנת תשי"א 1951, הוא הידוע והמוכר מכולם, וכולל 43 סיפורים שהיא בחרה לכנס. אבל היא פסלה מכינוס 60 סיפורים מוקדמים, שפרסמה בכתבי עת שונים לאורך השנים. אותם היא כינתה סמרטוטים. בספר שלי שכתבתי עליה, דבורה ברון, המחצית הראשונה שהופיע ב-1988, כינסתי את כולם, ועד היום קל להגיע אליהם. ההשוואה בין הסיפורים שפסלה לבין הסיפורים שבחרה מעידה על האני מאמין הספרותי שלה, על מדיניות ברורה ומודעת לאמנות הסיפור. מהי המדיניות הזאת? הסיפורים הראשונים היו ישירים, זועקים, מוחים, גלויים, גם בנושאים שבינו לבינה. היו אלה סיפורים רבי פתוס, רגשניים, עמוסים. הייתה זו מחאה של מה שאנחנו קוראים צעירה זועמת, צעירה זועמת, על קיפוח הנשים בחברה היהודית המסורתית. סיפור כמו קדישה שכבר שמו מעיד עליו. אבל לא פחות הייתה בהם זעקה מרה על עוני, סבל, ניצול, כמיהה לרוך, לחיבוק, לאהבה של כל מקופחי הגורל, גברים ונשים כאחד, אבל במיוחד נשים. את מקום הצעקה הישירה בסיפורים הראשונים תפסה הזעקה הבלומה, הצעקה המאופקת, כאילו אנחנו רואים שחקן על הבמה שהוא פותח את הפה לצעוק, אבל בולם את פיו בידו, הצעקה לא נשמעת בקול רם, אבל היא קיימת. הסיפורים, את הביקורת הישירה והמאשימה, החליפה ביקורת פסימית הרבה יותר, שאין לה פתרון וכמעט שאין לה תקנה. זוהי ביקורת על, ואני מצטטת, העולם שאינו מתנהג כשורה. המחאה היא נגד סדרו של עולם, וביחסים שבינו לבינה, היא אומרת, וכי מה תקנה יש לאי אהבה? זוהי ביקורת חבויה, העולם מתוך התיאור, שהוא שקט כביכול, שמתחתיו עולם סוער ומסוכסך. גם אותן היצירות המסתיימות בכי טוב, מגלות שהמציאות מחוץ לעולם הסיפור היא שונה והיא הפוכה, והיא מסתיימת בכי רע. עם זאת, סיומים רבים הם מפויסים, שקטים, עדינים, מתוך הכרה שהחיים נמשכים למרות הכל. הקטע שדליה תקרא הוא מתוך הסיפור פרדל. זהו סיפור מ-1947, והתאריך הוא חשוב ואני אגיד אותו בשני משפטים. גם פרדל הוא אחד הסיפורים הידועים והאהובים ביותר של דבורה ברון. זהו סיפור פמיניסטי מוקדם, הקשור לגילוי כוחן של נשים הלוקחות את גורלן בידיהם וזוכות לעצמאות. זהו סיפור של העצמת נשים, של תהליך מתלות לעצמאות. פרדל היא אישה מודרנית במלוא מובנו של מושג זה. היא אישה לוחמת למען אושרה, לאחר ניסיונות כושלים ומעוררי רחמים,
לעורר את לב בעלה לאהוב אותה. היא זו היוזמת את הגירושין, בוחרת את בעלה השני ומחנכת את בנה להשיב מלחמה שערה. בנה כבר שייך לדור החדש, דור המתגוננים והנאבקים, העומד בראש הנלחמים כנגד מה שהיא קוראת גויי הסביבה, שצמאונם לדם ישראל גדול, עד כי הניסם והעיירה שקטה. התיאור של פרדל לאחר קבלת הגט הוא כי יפה היא יותר מאשר ביום חופתה. אחד המשפטים הנועזים עד היום. לסיפור הזה מ-1947 יש הקשר היסטורי. זה סיפור שבא לחזק את היישוב כולו, לא רק את הנשים, בימים הקשים שלאחר מלחמת העולם השנייה, לאחר השואה וגילוי השמדת העם היהודי, ולא פחות בעיצומה של מלחמת העצמאות, כשעדיין לא היה ברור מה גורלו של עם ישראל בכלל, ומה גורלו של היישוב היהודי בארץ ישראל בפרט. החיזוק הזה נעשה בדרך של הרחקת עדות, כדי להקיש מתקופה היסטורית רחוקה על תקופה היסטורית אקטואלית. בבקשה, דליה. תודה, נורית. רבת חן, אבל עצובת רוח, הייתה בעיר מולדתה של חנה, האישה פרדל, אשר גורלה המר לה והיא נאבקה איתו קשות במשך שנים. מבלות הטובים הייתה במקום, ולה בית מידות בסמטת הקהל, שירשה אותו מהוריה כי אלה מתו עליה בילדותה, וקרוביה שבביתם גדלה הם שמצאו לה בבוא העת את בן זוגה, בחור משכיל מהעיירה הסמוכה ובר אבהן גם הוא. ונקשרו השניים בחגיגת התנאים והשלשת הנדוניה, ואחרי החתונה באו לשבת בבית הגדול אשר בתוך סמטת הקהל. מעיר הפלך הובאו להם אז כמה רעיתי פאר, והאישה את בגדיה עשתה גם כן בנוסח בני הקרקם, קרקים. קרקים. מה זה? מהמילה עיר, קרח. קרקים. קרקים. קרח, היא תלכה באלה בתוך החדרים המרווחים אשר ניקיון וסדר שררו בהם ודיממת כיפאון. ולאות התחרים נשרו פה אור חיוור הדומה לבבואת שלג, וכלי הכסף בארון הפיקו אף הם נוגה לבנבן צונן, והאישה בהציצה פעם בפעם אל הסמטה שהייתה מושחרת מעוני, אבל קורנת משמחת חיים, נראתה כמתחממת. אנחנו עוברים לחלק אחר של הסיפור. הן האישה, אשר לא התקדשה כחוק לפני בו בעלה, אסורה הייתה במגע. ובכן, נשלחה אתה הדודה על ידה אל הרב באיזו שאלה בעניין התבילה. והדבר הותר לה. ואז, לאחר שהאורח אכל, מה ונח ויצא לסידור עסקיו, ירדה היא עם חבילה קטנה בידה לקצה הסמטה, אשר שם עמד פתוח ומוסק בחלקו האחד בית המרחץ. על מצווה זו, איך קיימו את הבנות ישראל בעיירות מן הראוי היה שיכתף פרק מיוחד? הן, הביישניות, הנחבאות אל מטבחיהן, אך הלכו ועברו בבוא איתן דרך סמטאות בית המרחץ לעיני הסקרנים, אשר כל אחד מהם ידע לקוראן בשם. המטפחת קטנה מלהפיל על הפנים מלואתי הבושה, והאדמה מתחת מוששה נוקשה וחלקלקה עד כדי להמעיד את הרגל. ומאחריהן הלא השאירו בית פרוע, איזה מחכה לחליבה, ילדים רעבים הצועקים ללחם, ובעל שווה נפש שאינו פונה אליהם. הוא הקודר, אשר לא פינק את בני ביתו באדנים ולא דיבר להם חלקות, ואשר עליו זעף הלב. והרי שלא התשוקה למעט אהבים היא שדחפה אותן, כי אם חובה קדושה,
מורשת אמהות, מצוות החיים עצמם. והן אשר העמידו את הנערים החינניים, תאורי העין, האמונים מילקותם על הסבל, הם אשר הוחצו במקום מים בדמעות אם וסבעו בין לחם מתוגת האהבתה שבאה כמזון אלים אל קרבם. מהם אשר בימי עברות הוכרעו ונטבחו על ידי פריצי גויים, אבל מהם גם אשר יצאו לעת כזאת ביד נטויה והיו למגן ולישועה לאחיהם, או שהם עם מכונני אדמת מולדתם עמדו להכשיר שם קרקע ומקום מעמד לבני עמם, שהם תלויים בכל מקום על פני תהום. הקטע הזה... מצא את המשפט המפורסם, כן? כן. ואז בא היום שהיא קיבלה בבית הקהל, לעיני האנשים הצופים בטקס זה, את גיטה. לבושה פשוטות הייתה, כמו בימי בחרותה, וקומתה, לאחר ששבה להכרה בערך עצמה, זקופה שוב. ואמרו אנשים, כי יפה יותר מאשר ביום חופתה. תודה דליה. לפני שנעבור למובאה השנייה מתוך הדבור הברון, אני רוצה להעיר שזה, הקטע הזה, איך היא הולכת למקווה, כדי לשכב עם בעלה, זה אחד הקטעים המזעזעים שישנם אצל דבורה ברון, וביקורת קשה על סדרי החיים בצורה מאופקת, ואחרי שהאישה עוברת את כל ההשפלה הזאת כדי לשכב עם בעלה, כי זה מה שהיא צריכה לעשות, עד שהיא חוזרת מהמקווה, הבעל עזב את הבית. אז זה חלק מההשפלה, ההשפלות שהיא עוברת, ולאחר מכן היא מחליטה לקחת את גורלה בידיה או לקבל גט ולהינשא למישהו אחר. הדוגמה השנייה מתוך דבורה ברון היא מתוך הספר הגולים שהופיע אחרי פטירתה ב-1970. הספר הגולים הוא הורכב משני סיפורים נפרדים. הסיפור הראשון לעת עתה מ-1943, ולפי התאריך אתם מבינים שהוא פורסם בעצם ימי האימה של מלחמת העולם השנייה, 1943, והסיפור השני שמרכיב את הגולים נקרא מאמש, והוא סופר, והוא משנת 1955, משנותיה הראשונות של מדינת ישראל. הוא מבוסס על הביוגרפיה של דבורה ברון, שהוגלתה על ידי הטורקים במלחמת העולם הראשונה, יחד עם בעלה יוסף אהרונוביץ' וביתה הפעוטה ציפורה לאלכסנדריה שבמצרים. בספר יש תיאור של הוואי חיי הגולים במצרים, מה שנקרא כלוב של זהב, כי היה להם לא רע, שם היה אוכל לסובע, אבל גם בעיקר בטכניקה של הרחקת עדות. זה ספר של ניחומים ושל תקווה, ליכולת ההתחדשות של הקיום של עם ישראל לאחר השואה. הגילוי של החיוניות הזאת מתבטאת בסדרה של חתונות של זוגות צעירים עם השיבה לארץ. אבל מתוך הספר הזה נבחר קטע שהוא בעצם קטע של מסע, שמדבר בגנות חיי הנישואים. ודבורה ברון באה לבקר נערה צעירה שעומדת להינשא, ובערב כלולותיה היא משמיעה לה את דעתה השלילית על חיי הנישואים. בבקשה, דליה. חיים ברמן הוא אלם עדין נפש ויפר רוח, אמרה. אבל הוא, חוץ מן המזכירות בעיתון ובמפלגה, התחיל לעסוק גם בצורכי ציבור. רץ כבר לישיבות ותפוס על פי רוב בהרהורים בשעת האכילה והשתייה, מסולק, וחייך איתו לא יהיו חיים, שבתך לא שבת וחגך לא חג. הסנדלר המקלי הגר בקרבתך והמאחד במשך כל ימות השבוע קראים, מכה בפטישו ותופר, והחנווני שכנך התורח הפכו כל ימות החול מודד ושוקל ואורז, הם יחוגו עם בני ביתם את יום השבתון, בשיר ובזמר, ואילו את תשבי אז בשיממון, חדרך ותדפדפי באיזה ספר, ועוד שהוא, האיש,
יושב בשעה זו אי שם באחת המוסדות באיזו ישיבה מסולק ורחוק. בתחילה, בראשית דרככם, יהיה זה אומנם כאילו אתם הולכים בצוותא, אבל עד מהרה יפנה הוא לענייניו ויפליג וירחק ממך. והמסע אשר נסעתם אתה עד אתה בשניים, ייפול כולו עלייך. או אז תדעי כי את הינך עזובה, בודדת כאלמנה, וילד אם ייוולד לך, יהיה כיתום. בידייך הבלתי מאומנות, תהי מאחה מעתה כל קרע ומחליקה כל מחוספס. מהמצרכים המעטים שבידייך תדקיני ברוב יגיעת תבשיל, שלך ייראה כערב, ואשר הוא, מאותו תפוס באיזה עניין או נכפז לשוב לעבודתו, יבלע אותו בתנועה כזאת, כאילו היה בליל של עסק תפה. בעומדך אחר כך, על גיגית הכבשים או על שטיפת כלים ליד הברז, תהיינה הדמעות זלגות מעינייך מעליהן, בלי שיהיה לך רצון לבכות. והרי יהיו לך עוד הימים של הישיבות הנערכות בביתך, כאשר האיש יגיד לך פעם, כבדרך אגב, כי היום יבואו אנשים. מהשכנים תלכי ותשאילי אז כיסאות וכוסות, ומהחנווני שאינו מקבל עוד אותך בסבר טוב, תבקשי שוב בהקפה מעט ביסקוויטים. בשביל הילד שלך לא היית מבקשת, אבל בשביל אלה שיבואו תבקשי. אחרי כן, תשאבי עוד, מעומקי מעמקה יחבט צחוק בשביל הבאים, ותפלשי ממטס הכבד שבידייך לתוך ענן עשן הסיגריות שבחדר שבו מסובים האנשים, ואחר תסתלקי לאחת הפינות שבחדר הסמוך או במטבח, ותשבי במצב של נים ולא נים, כשאת מצפה כאילו למשהו טוב. איזו מילים חמות. עד אשר תשמעי שהאיש, לאחר שחבריו הלכו, יושב ומרשרש שם באיזו ניירות, ותתפתחי. והן יהיו גם לילות צער בחורף, כשהים גואש ומאיים כאילו להתפרץ לביתך, והגג ממעל עומד להישבר. אם ילדך יחלה בלילה כזה, תבקשי אחת השכנות שתשב על ידו, ואת תלכי להביא בשבילו רופא. תגששי באפלה בתוך השלוליות הקרות, מטולטלת על ידי הרוח ומוצלפת בזרמי מים הזו. אף רגע לא תוכלי לעלות, אז על ליבך את זכר היום, שבו נשבע האיש לשמור לך אמונים, וגם מבטיח שלא ייתן אף לגרגר אחד של אבק ליפול עלייך בחיים. אמת, שאינו יושב ואישם במושב עוללים, כי אם במסיבת חברים המבקשים בכוחותיהם הקטנים להניח יסוד לבניין, שיהיה אולי במשך הזמן גדול מאוד. אבל אחד שכמותו, מה לא, הוא לבית, הוא משפחה. ישב לו כאחד הרווקים בעליית גג, ואת ארוחתו יאכל באחת המסעדות. את בוכה? שאלה אישה. שראתה שהנערה שקעה היא שם קרי השפה. אם כן, הרי אני הולכת מפה, כי טוב לך שתתייחדי עם עצמך בשעה אשר כזאת. איזה עידוד בשביל חיי נישואים. נורא והיום. נורא והיום. נורא והיום. טוב שלא קראתי את זה. למה? לא, אני אומר... כן, האנלוגיות שמה. יפה. אני מעדיף את הניסויים שלי. הכל מניסיונה פרטי, האישי, כפי שתיארתי בספרי עליה. אנחנו עוברים לסופרת החמישית והאחרונה במושב זה, נחמה פוחצ'בסקי, שנולדה בבריסק שבליטה ב-1869, ונפטרה בראשון לציון ב-1934, בת 65. היא עלתה לארץ ב-1889 כשהייתה בת 20. נחמה פוחצ'בסקי נחשבת לסופרת הארץ ישראלית הראשונה. היא ודבורה ברון מתחרות במרכאות ביניהם על כתר הראשונות של הסופרות העבריות. נחמה פוחצ'בסקי נולדה 18 שנה לפני דבורה ברון ואף קדמה לה בפרסומיה. אבל בעוד שיצירתה של נחמה פוחצ'בסקי, אשת העלייה הראשונה, נשארה בשוליים,
זכתה דבורה ברון, אשת העלייה השנייה, לשבת מה שנקרא בחוטל המזרח של הספרות העברית, ולא נדחקה לעזרת הנשים כנוסחיה של עמליה כהנה כרמון. עם זאת, בעוד שמרבית סיפוריה של דבורה ברון המכונסים בספרה פרשיות, המשיכו להיכתב בארץ ישראל ובישראל על רקע העיירה הליטאית, הרי כל סיפוריה של נחמה פוחצ'בסקי נכתבו על רקע המושבות בארץ ישראל, ותיארו את חיי האיכרים ונשותיהם ואת חיי התימנים. לכן יש להכתיר את שתיהן בחתר הראשונות, כל אחת ראשונה בייחודה. כל אחת סללה את הדרך לבאות ולבאים אחריה. ושוב, לא כאן המקום להשוות בין שתיהן, אבל חשוב להגיד כי שתיהן גדלו במשפחות שהכירו בכישרונותיהם, ולכן יכלו לפתח אותם. נחמה פוחצ'בסקי לקחה חלק בפעילות הציבורית, שאני אגיד עליה כמה משפטים בהמשך, בנוסף על יצירתה, ואילו דבורה ברון הסתגרה בביתה והייתה מרוכזת בסיפוריה בלבד. הן שתיהן היו רגישות לסבל ולקיפוח בכלל, וזה של נשים בפרט. בשל שוליותה של נחמה פוחצ'בסקי, אני ארחיב קצת יותר את הדברים בהקדמה עליה, ומי שרוצה להרחיב, אז כפי שאמרתי, כתבתי עליה מונוגרפיה שנקראת נפש מראשון לציון הומיה, ותכף נסביר מה זה נפש. נחמה פוחצ'בסקי נולדה למשפחת פיינשטיין, משפחת משכילים ומלומדים. בת 20 נישאה ליחיאל מיכל פוחצ'בסקי באמצעות הטלגרף, זה ההגדרה שלו, כשהוא בארץ ישראל והיא ברוסיה. כבר בגיל 16 התכתבה עם יהודה לייב גורדון עם ילג כנערה משכילה עברייה. היא קראה משיריו ולא הבינה משהו, וכתבה לו מכתב בעברית, ויש חליפת מכתבים מעניינת מאוד ביניהם. מלחמתה לזכויות הנשים בא לידי ביטוי במאמר הראשון שפרסמה בחתימה נפש. מה זה נפש? נחמה פיינשטיין. שם המאמר, עוד על דבר שאלת הבנות. המאמר הזה פורסם באמייליץ ב-27 לינואר 1889. שם היא טענה שללא שיתוף הנשים בחינוך ילדיהם, לא יגדל דור של מה שהיא קראה בנים נאמנים לעמם. נחמה פוחצ'בסקי השתתפה במרבית הוויכוחים הסוערים שהעסיקו את דעת הקהל בארץ ישראל לאורך שנים. ביניהם האם לנגן את יצירתו של וגנר, ומדובר עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, השאלה הערבית. ובין השאר כתבה משפט בקשר לשאלה הערבית, שהייתה אז מאוד סוערת. ואם יבוא יום שתתעורר גם בערבי החיה הרעה ביחוסו אלינו, אז לא אופן רכישת האדמה שלנו תהיה סיבת הדבר, אלא השנאה הנצחית לעם שגלה מעל אדמתו. זה בניגוד ליצחק אפשטיין שחשב אחרת. ספר סיפורי הראשון נקרא ביהודה החדשה, הוא הופיע ביפו בתרע"א 1911, ויש לו זכות ראשונים בסיפורים מקובצים מחיי האיכרים בארץ ישראל, ובעיקר מחיי ההווי התימני, שהיא נחשפה אליו בשכונת התימנים בראשון לציון. במרכזם של הסיפורים דמויות של סובלים ומקופחים, ובעיקר נשים. ספר עצוב מאוד ששולטים בו הייאוש וחוסר התקווה. קבלת הפנים לספר הזה ביהודה החדשה הייתה עוינת, מה שאנחנו היום אומרים חשבונאית מעמדית, מכיוון שהיא נחשבה לחוגי האיכרים ולא לחוגי הפועלים, אז לעגו לספר. בראש הלועגים היה יעקב זרובבל מאורחי האחדות, והוא לא התחשב בתכנים ובצורה שהיא כתבה, ממש לעג. רק ממרחק השנים, בעיקר לאחר פטירתה, חלה הבנה ותפיסה,
ולמעשה הכאה על חטא, והתקבלותו של הכאה על חטא על התקבלותו הסגויה של הספר הראשון. בראש האוהדים עמד יעקב רבינוביץ', שהתפייס עם הספר הזה, וגם עם ספרה השני שממנו נשמע עוד מעט קטע. הספר השלישי שלה במדרון, רומן ארצי ישראלי, נשאר בעזבונה, ופורסם על ידי ניניה המסורים, אורה אסאל ועצמון יניב פוחצ'בסקי, סגן נשיא אגודת הסופרים, נשיא יושב ראש אגודת הסופרים. לסיום חשוב להזכיר את מלחמתה של נחמה פוחצ'בסקי להטבת מצבה של האישה ולמימוש זכויותיה ולהצבעתה כשוות ערך בחברה. עד אז לא היו זכויות הצבעה לנשים במושבות. היא במיוחד נלחמה על הזכות לבחור ולהיבחר. היא הייתה חברה במועצת ראשון לציון, בוועדות ובארגונים שונים, כל זאת בתקופה שפעילות נשים ובייחוד בארגונים גבריים הייתה יוצאת דופן ונדירה. בזכותה קיבלו הנשים בראשון לציון זכות בחירה, ואז היא הייתה הראשונה שנבחרה לוועד, לפי מספר הקולות הרב שהיא קיבלה, היא הייתה צריכה להיות ראש ועד המושבה. אבל דוד יודלביץ', שכתב וערך את ספר ראשון לציון, העיר. אלא שהשעה הייתה שעת חירום ורבת אחריות, ותמסור נחמה את ההנהלה לידיים שהיו יותר מנוסות בכך. למותר להוסיף שהדברים מדברים בעד עצמם. הקטע שאנחנו נקרא הוא מתוך הספר שנקרא בכפר ובעבודה, הוצאת הידים מ-1940. העובדה שהספר הראשון ביהודה החדשה יצא בהוצאה פרטית, עצמאית, כי לא נמצאה הוצאה ממוסדת, והספר בכפר ובעבודה יצא בהוצאת הידים, שהייתה ההוצאה של אשר ברש ויעקב רבינוביץ', ובכך היא התקבלה לחוג של הסופרים והסופרות, ומעמדה נעשה יציב יותר. הסיפור הוא מתוך הווי הקבוצה של קריית ענבים בראשיתה, ששם יחיאל מיכל פוחצ'בסקי היה מדריך חקלאי, והוא שהצביע על העובדה שהאדמה הסלעית של המקום ראויה לגידול ענבים. בבקשה, דליה. באסיפה מצומצמת נמסרה הודעה שהחברים ברקאי וברורה מתחתנים השבוע וכדאי לערוך לכבודם נשף ביום השבת. הדבר נמסר לידי שני מסדרים, ועצם ההודעה התפשטה בקבוצה במהירות הברק. ואף כי הידיעה לא הפליאה שום איש, הוא חש בכל זאת איזה לחץ באוויר. מה יהיה על תמר? התעוררה השאלה בלב החדים. ותמרה, למן הרגע הראשון, עזבה את החצר, ותלך הלוך והתרחק מן הקבוצה עד בועה למדרש הירקות שכף רגלה עוד לא דרכה שם בלילה. רגש הקנאה אכל אותה, וגם המושבושה מפניו אימתה את נפשה, כשהם מזדמן לה לקרוא על דבר קנאת גבר או קנאת אישה מרעילה את החיים, הייתה אומרת בליבה שאצלה לא יהיה רגש כזה לעולם, ייחוד כאן, בקבוצה, בתוך החיים המתוקנים הללו, אין רגש מכוער זה יכול למצוא לו מקום. יחס של חיבה שורר בין החברים, סבלנות מצאה לפוקן, והחופש הידודותי לא ייתן לחיה רעה זו למעוץ את ציפורניה בלב. ומה אתה? הנה היא עצמה, תמר השביל, הבת האידיאליסטית של הקבוצה, אחוזה אש הקנאה, האוכלת בכליות ולב. איכן העיקרים המוצקים שעליהם בנתה את חייה בבואה לקבוצה? למה בגדה באחד העיקרים של הקבוצה? ויתור,
בלי ויתורים אין שלמות ביחסים, והיא לא יכלה להתרומם מעל לאהבת עצמה, ואינה בת קבוצה ראויה לשם זה. היא ישבה על אחת האבנים ורעדה כולה, עצמה עיניה, ונדמה לה שנהפכה גם היא לאבן ולא תוכל עוד לזוז מכאן לעולם. היא ראירה הרבה במצבה, שקלה את כוח סבלה, ובאה לבסוף לידי החלטה, לעזוב את הקבוצה. אנחנו רואים כאן שוב את ההתנגשות בין החזון לבין המציאות, ואת הבדידות בתוך היחד, את הבדידות בתוך הקבוצה, בתוך הקיבוץ, שאולי היא יותר קשה מהבדידות בתוך העיר, כיוון שיש איזושהי אשליה שאולי בקבוצה האדם לא יהיה בודד. ומסתבר שלפי כל הסופרים שכתבו, כמו יהודה יערי ונחמה פוחצ'בסקי, שהבדידות בתוך היחד היא קשה לא פחות ואולי יותר. המובאה הנוספת מיצירתה של נחמה פוחצ'בסקי היא מתוך הספר במדרון, שכבר הזכרתי אותו, שזה רומן ארץ ישראלי, הוא נכתב בשנות חיי האחרונות, ב-1934, נשאר בעזבונה, והוא הוצא לאור ב-1971, על ידי, ב-2004, על ידי שני ניניה. גם המובאה הזאת מתארת את הסבל ואת איסורי הבדידות המאפיינים את יצירתה של נחמה פוחצ'בסקי על רקע החיים הקשים בארץ ישראל של משפחות האיכרים במושבות. היא בתור אאוטסיידר, בתור מי שלא חברת קיבוץ וחיה בקבוצה, יכלה לראות ביתר שאת את הקשיים והעורבים לנשים בקבוצה, ובמיוחד לנשים, ולכן האישה שבסיפור הקודם היא מרגישה שהיא לא יכולה לחיות יותר ועוזבת. עכשיו המובאה מתוך במדרון. כשגברה מחלת העצבים של אשתו, זה היה בתחילת הקיץ. מבוא החמסינים יעצו הרופאים לחיים זלצברג לשלוח אותה לסנטוריום בחוץ לארץ. התחילו להתלבט בחיפושי כספים למטרה זו, בתקווה להשיג הלוואה במשכנתה, אבל פנה לפרטיים, למוסדות, לידידים, השפיל את עצמו, השחיר פניו. היו לו כבר סיכויים להשיג את הסכום הדרוש, ולא עלה הדבר בידו. זלצברג בכל זאת חושב, שעד הקיץ הבא יעלה בידו לשלוח אותה לריפוי, אביב, לאחר הרבי יהיה. הוא ימכור את חולדה וצביע שתי פרות שכבר הזדקנו, ובכסף זה תוכל לשים לדרך פעמים. ומה תהיה הכנסת החלב כשתחזרנו בבת אחת שתי פרות מן הרפת? לזה אל לדאוג עכשיו. כי אם יחדל להאמין שמן ידהב חיי, יהב מזוני, יחסר אולי בחורף הבא חלקה גדול לזריעת בקיה, ויקמץ בהוצאות המספול הבהמות. אפשר לקחת באביב חלקה לטירס, לשתול יותר סלק בהמות בגינתו, והכל אתה שפיר, רק שתשור פשוט לו בריאה וחזקה מנסיעתה. זהו בערך מהלך מחשבותיו ביום, תוך העבודה ברפת ובגן. אבל בלילות קשים יותר האירועים שלו, והוא לפעמים שוכב שעות תמימות ער על משכבו, כשליבו מלא צער על סבלה של פשע, אשר לא נתן לחיי רווחה כאן. נוספו מצוקות ימי המלחמה, ומאז התעררה מערכת העצבים ומנוחת החיים נהרסה עד היסוד. מתוך נדודי שינה קמה לפעניו כל שורת הטעויות שהביאה אותו לידי המצב הנוכחי, להיות זקוק להלוות ופעול, להזזל, איזו ילדה במטרון מתפרצת אצלו תלונה חשאית. והרי יכול להיות אחרת, אחרת לגמרי, לו ידע לבחור בדרך נכונה. בשעה שבא אל הארץ עם סכום הכסף האגון שטיבה באמצעותו להתבסס יפה, הוא לא הלך ישר אל המושבה, רק במטרופולין התיישב, בירושלים הבירה,
כדי ללמוד תחילה את מצב הארץ, לחקור ולהתבונן על כל הנעשה בה. הלא זה דרכו מאז, לשקול אלף מונים את הדבר, טרם שהולך לעשותו, ולבסוף הוא שוגה ותולה את אי הצלחה במזלו הרע. איזו טיפשות, איזו טיפשות ממלמלות שפתיו, כשהוא מעביר בזיכרונו את ייסוד בית החרושת עם השותף שפיתה אותו לך. נכשל בו ויצא ממנו בשן ועין. כשעבר אחר כך אל המושבה, כבר לא היה לו די כסף לקנות נחלה אגונה. מר קנייה זולה שנפלה עליו אחרי כן למסע כבד. מכל אושרו בעבר, נשאר לו עכשיו רק המשק הקטן הזה. משק החלב עם כתב השם חיים החלבן. רבים ממקורביו מן הימים הראשונים מתנקרים לו. אבל יש עוד כאלה שאינם מכירים באפסות ערכו, ופונים לעתים אליו לעזרה, כמו בימים ההם הטובים, כאשר הייתה ידו פתוחה לכל. טועים בו וחושבים שיקלו להשיג אמצעי עזרה בשעת הצורך. תמימים, קוראו להם בלעגו אמר, אינם יודעים שהוא כלום לא יכול חוץ מלגרות את פצעיו ולשאת את הכאב העמוק על אי כישרונו, אי הבנתו וקטנות המוחין שלו. וכך תם המושב, קראנו בסיומו סיפור עצוב על מציאות עצובה וקשה בארץ ישראל, ואנחנו יכולים לעשות השוואה אם משהו השתנה מאז ועד היום. בכל אופן, הספרות תמיד עוסקת במצוקות, והחיו באושר ובאושר יש רק באגדות. תודה רבה. לכולם. תודה לזכות. ושמחות. תודה רבה ושורות. תודה לשחקנים. תודה רבה נורית, היה יוצא מן הכלל. תודה רבה.